ברוכים הבאים לאתר מהדורה. זהו אתר מהפכני וחדשני, הנותן לראשונה בידכם, החוקרים והמאדירים, כלי נוח ומתקדם להעתקת כתבי יד ודפוסים ישנים, וההמשך גם לעריכת סינופסיסים בין עמדי נוסח שונים בכל חיבור שתבחרו. בסרטון זה נדגים את תהליך ההעתקה הכללי. בסרטונים הבאים נדגים אפשרויות מתקדמות יותר. ראשית, עליכם לבחור תמונה של יד נוסח. כרגע יש מספר חיבורים מצומצם באתר, אך בהמשך תוכלו להעלות תמונות משלכם ואף להיבא מאתרים אחרים. אנו בחרנו את תוספת המסכת בבא מציעא. תמונת הדף מוצגת בפנינו ואנו נלחץ על יצירת העתקה. כדי להעתיק יש צורך לסמן את גבולות העמוד המועתק, לסמן מקטעים שונים ואז שורות באותם מקטעים, וכך התוכנה תוכל להציג בפנינו את התמונה כשהיא מוכנה להעתקה מילה תחת מילה. ראשית, נגדיר את גבולות העמוד שאנו רוצים להעתיק. אם יש בעמוד טקסט שאיננו מעוניינים בו, הוא יכול להישאר מחוץ להגדרת העמוד. בשלב הבא, עלינו לסמן מקטעים שונים בדף. כותרות, טורים, מילים גדולות בראש פסקה והערות בגיליון, כולם צריכים לקבל מקטע משל עצמם. כדאי לוודא שסדר המקטעים נכון, כדי שהתוכנה תדע לסדר אותם אחד אחרי השני. אחרי שסימנתם את כל המקטעים שברצונכם להעתיק, עברו לשלב הבא וסמנו מתחת לכל שורה בכל מקטע, כדי שהתוכנה תוכל לתת לכם מתחת לכל שורה את כלי ההעתקה. בשלב הבא אפשר לייבא טקסט בסיס שעליו ניתן יהיה להתבסס בהעתקה. אנו נקדיש סרטון מיוחד לעיבוד טקסט הבסיס, ובהדגמה זו נדלג ישר להעתקה. בשלב ההעתקה מוצגות לפניכם השורות של עד הנוסח שסימנתם, כשהן מחולקות למילים באופן ממוחשב. אפשר לראות על חלוקה מחדש של המילים באמצעות כלי כיוונון של חדות התמונה, וכן להוסיף חלוקה בין מילים על ידי לחיצה על הלחצן השמאלי של העכבר בין המילים, או למחוק חלוקה שגויה על ידי לחיצה ימנית על הפס המפרים. כעת גשו להעתיק. משסיימתם להעתיק, תוכלו להציג בתצוגה מקדימה את הטקסט שהעתקתם אל מול התמונה. שימו לב שהתוכנה משייכת כל מילה בהעתקה למיקום המדויק בתמונה. לאחר שבדקתם שהטקסט הועתק לסביבות רצונכם, אפשר לפרסם את הטקסט וירשם על שמכם לטובת כלל המשתמשים באתר. בהדגמה הזו הראינו ממעוף הציפור את התהליך הכללי של העתקת טקסטים במהדורה. יש באתר אפשרויות מתקדמות רבות נוספות, שנקדיש להן סרטוני הסבר מיוחדים, ובינתיים גישו להתנסות בכלים האלה בעצמכם. בהצלחה!